נוסף. צהריים טובים, מדבר צחי למוסקטר ברוך מתל אתה אביב. אדוני אלוהינו מלך העולם, שיוריד ממני את כל אלו שמעוררים את הצבא, הם מעוררים בי בחילה. אנשים רעים, אנשים מתועבים, אנשים משמיצים, אנשים מלכלכים ואנשים שמתחילים עוד מעט לצחקק בלי שיש להם סיבה. שלום לך צחי למוסקטר, קסקטי ואוז'ורדוי. תראה נתן, אני אגיד לך לגבי הנערים האלה בכנרת. אתה חלק מהם? לא. אני חושב שבסך הכל זה היה נחמד. החבר'ה עשו קצת פאן. היה סוף סוף רגע באמת כזה אמיתי בטלוויזיה בישראל. אתה יודע, לעומת כל מיני טמבלים כמו רון קופמן שעלה אצלך לפני כמה דקות. אתה אמרת על רון קופמן שהוא טמבל? כן. אתה יודע שאתה חתיכת אידיוט. רון קופמן הוא אדם רציני והנושא ממש. שהוא דיבר עליו היה רציני, ואני רוצה לראות אותך עומד מול קופמן ואומר לו שהוא טמבל. נתן, רון קופמן הוא פחדן, הוא סתם בלבל את המוח, הוא לא איזה מישהו... רגע, אתה עולה ללכלך על עמית למקצוע שדיבר פה דברים חשובים ורציניים, לצורך זה בזבזת את זמני, לא, את זמנו אני של אמרתי הדר, את זה את זמנו כבדרך של אגב. שר פלסנר. אתה סתם יצור חסר חשיבות שאין לו שום ערך בחברה הישראלית מעבר לעובדה שהוא מציק בתחנות הרדיו ומבלבל את המוח ומתחזה בשמות שונים. תראה, נתן, אני תראה אגיד... צחי, אתה עולה לי על העצבים. נתן, תקשיב, אני אגיד לך. צחי, אל תקשיב. נתן, צחי, תקשיב, רון קופמן. תקשיב. למה, רון- אתה עלית לדבר על רון קופמן? לא, עליתי לדבר על הנערים האלה, אבל הנערים האלה, מה שהם עשו שם בכנרת, היה רגע אמיתי והיה משעשע, ובסך הכל זה לא כזה נוראי. ולעומת, לשים לעומתם את קופמן ביציע העיתונות, איכשהו מבלבל את המוח שם כל הזמן ומפריע מה, לסידורים. חזרת, אבל עברת כבר לנערים מהכנרת וחזרת שוב לקופמן. לא, אני עושה השוואה בין הרמה הנמוכה של רון קופמן לקטע המשעשע. תגיד לי, היה לך איזה קטע עם קופמן שאתה כועס עליו? הוא מפריע לי לראות ערוץ הספורט. תגיד לי, כשאתה עולה לערוצים אחרים, לכל מיני שפטלים למיניהם וזה, אתה מלכלך עליי גם, נכון? לא, למה? למה אתה משקר? אני ראיתי באינטרנט שאתה מלכלך עליי, חתיכת חרא, מאחורי איפה הגב. ראית שאני שתוק! מלכלך? מאחורי הגב אתה חכם, אבל בפנים אין לך אומץ. אתה יודע מה? הלוואי שתתקע לך מצה, ושבועיים מהיום אתה כל הזמן יצא לך אבק של המצות מהפה ומהתחת. אתה מאזין גרוע, אתה מעצבן, ויש לך עכשיו, כמה זמן ניתן לו כנס שהוא לא יעלה לשידור? אז חודש אל תעלה לשידור פרסומות. נתן, צהריים טובים, רק זה היה חסר לי, רק זה היה צחי חסר לי. למוסקטר תביא מתל לי אביב. בבקשה, לא, תביא לי כוס מים וכדור הרגעה, למה היום זה אחד הימים הקשים ביותר שלי ברדיו. נתן, אני מבקש לדבר. אתה יכול לבקש, אני מבקש שתמתין רגע עד שתגיע כוס מים עם כדור לא, הרגעה. אין זמן ותן לי לדבר. אל תגיד לי מה לתת לך ומה לא לתת לך, כי היה לי היום מספיק מאזינים שאמרו תן לי ותן לי ותן לי, לא נותן כלום יותר. בקיצור, נתן, אני מבקש לדבר על המסעות לפולין שההוא מהגימנסיה הרצליה ביטל. תגיד, אין כזה דבר ההוא, זה מר דגני, המנהל כן, של הגימנסיה בסדר. הרצליה. כשאתה תגיע לרמה שלו, אתה תגיד ההוא. בינתיים מי שההוא, זה ההוא שקוראים לו המוסקיטר שמחליף שמות, כשהוא עולה לכל תוכנית זולה, שפלית ברדיו הישראלי, ומכנה את עצמו בשמות למוסקיטר, למיוזיקן, למנדבוש, לפרימיטיב, לבבון. יאללה. בקיצור, כן. בקיצור, סחי למנדבוש. בקיצור, תשמע נתן, המסעות האלה באמת זה לא יותר מבילוי. כאילו, מה התלמידים יבינו יותר טוב על השואה על ידי זה שהם יהיו פיזית באושוויץ ההרוס? גם ככה דרך אגב, הכל הרוס שם כבר, אי אפשר, זה לא שרואים שם איזה משהו... אז בשביל מה לנסוע? כשהם בדיוק. יכולים לדבר עם ניצולי השואה? בדיוק, אז תראה נתן, אתה מצדיק את מר מנהל בית ספר. תראה נתן, אני אגיד לך, אני הייתי בפולין. הייתי במסע פולין. אבל שלא נשארת שם. אבל אני אומר לך,
זה כל כך מפגר, זה כאילו אתה עומד שם באושוויץ, ותמיד יש איזה טמבל שמתחיל לבכות, שאתה לא מבין מה הוא בוכה, מה יש לבכות? כולה אושוויץ, כולה בסדר, הבנו, היה קשה, היה לא טוב, אבל מה יש לבכות? תבקש מחנני, בחייאת שר, שיביא לי את המילים של השיר של הקטונס. תמשיך, בין כה אני לא מקשיב לך, תמשיך. נתן, תקשיב. לא, אתה כן מקשיב לי, תקשיב. אני לא מקשיב לך, כי אתה מבלבל את המוח. למה אני מבלבל את המוח? אתה שייך לזן נחוץ של אנשים טורדניים. למה אני מבלבל את המוח? ומה מבינים תלמידי ישראל? איך אתה אומר... אתה יודע, יש לי הרבה מאזינים, ניצולי שואה, בודדים שעוד נשארו, כי כולם כבר כמעט מתו. לא, נתן, אני לא מזלזל באושוויץ. מה אמרת? מה זה אושוויץ? מה זה? זה לא מה שאמרתי, אני לא מזלזל באושוויץ, אבל אני אומר, כאילו להיות שם היום, 70 שנה אחרי שזה כבר נגמר, זה לא עושה שום אפקט. זה סתם, זה אתר, היום זה אתר תיירות, היום אין שם שום דבר שקשור לשואה. זה אתר תיירות. ואם רוצים שתלמידי ישראל יבינו מה זה שואה, קחו אותם ליד ושם, קחו אותם לשמוע עדויות של ניצולי שואה, וסלמדק, אבל למה הם צריכים לנסוע ספציפית לאושוויץ? והם הרי לא נוסעים בשביל אושוויץ, הם נוסעים בשביל חשפניות פולניות, ובשביל כל מה שהולך בבתי מלון. איך אתה יכול, חתיכת שמוק שכמוך? למה שמוק? איך אתה יכול להכליל את כל תלמידי ישראל, שחלק נכבד מהם נוסעים באמת, בכדי לראות ולהתרשם, להגיד שהם נוסעים בכדי לראות חשפניות. יש לך מוח של סוטה מצוי. איך אתה מעז לומר על הילדים הנפלאים האלה כזה דבר? כל תלמידי ישראל נוסעים שר, רק שנייה, תשתוק שנייה. שר, אני לא רואה אף מילה, אפשר להגדיל את זה? אוקיי, נתן, תשמע. למה אתה צוחק? אני מדבר עם שר. רגע, נתן, אני רוצה לסיים, תן לי לסיים. תסיים. נתן, תשמע. כולם נוסעים לראות חשפניות, אתה לא מתבייש? לא, תשמע, נתן, תשמע. הבנות שנוסעות איתם נוסעות לראות חשפניות? נו באמת. תראה, נתן, יש תיאוריה שכל הבנות לסביות, אז מי יודע? אוי ואבוי. אבל רגע, תגיד לי, אתה שפוי? נתן, תן לי משפט סיום. לא, מה היה המשפט האחרון שאמרת על כל הבנות? אמרתי שיש תיאוריה, לא אמרתי שזה ככה. ומי כתב את התיאוריה הזאת? אתה? לא. מה, עשית עבודת מחקר? לא, יש אנשים שאומרים. מי זה האנשים? לא, אני מתעקש. מי האנשים שאומרים את השטות הזאת? נתן, תן לי לסיים. אתה תסיים אחרי שתאמר מי עומד מאחורי הדברים האבליים שאתה מפיץ פה. פסיכולוגים. אז עכשיו אתה מודה שרוב היום שלך אתה שוכב על המיטה ומבלבל את המוח לפסיכולוג תמורת 600 שקל לשעה, וכשאתה בא אליי זה לא עולה לך גרוש יחרה. אז תתחיל לשלם גם לי שאני מרשה לך לבלבל את דעתי ולשגע אותי. נתן, תקשיב, תן לי משפט סיום. בבקשה. תראה, אתמול קיבלתי בדף המעריצים שלי בפייסבוק. מה זה? יש לך דף מעריצים? תגיד, מה, אתה ביטלס? אתה רולינג סטון? אתה יוטו? מי מעריץ? נתן, אני המצאתי את הביטלס. אני המצאתי את הביטלס ואת הרולינג סטון. נסענו לפולין אמא, נשלחנו לספוג רשמים. כתבתי הכל, כן אמא, בואי שימי איזה קטעים. הגענו לאושוויץ אמא לראות את תאי הגזים, במלון מרוב זעזוע, הזמנו גם שני חשפנים. נתן, זה שיר מהתחת השיר שאתה מקריא עכשיו. מי שכתב את השיר הזה שווה לתחת, כי זה שיר לא מעניין. בוא'נה, זה רדיו? זה שיר בנאלי. זה רדיו? הלו. אתה הצ'ופצ'יק של הטומטום? הלו. נתן, תקשיב, שלחו לי אתמול הרבה מאוד איומים לדף המעריצים שלי בפייסבוק. עוד פעם דף המעריצים שלו. בוא'נה, תגיד, מי מעריץ פוץ כמוך, תגיד לי? לא, לדף הלהיטים. יש דף עם כל הלהיטים שלי בפייסבוק. איזה להיטים יש לו? להיטים מהתוכנית שלך. אני מעורב איתך בדף של מעריצים? לא. רגע אחד, לא, אדר, אתה לא עושה את מה שאתה רוצה לעשות, אתה עובר מיידית לפרסומות. רגע.
נתן, צהריים טובים, זה נשמע לי הקול של צחי. הוא אוהב לדבר שעות, אי אפשר לסגור אותו בדקה. אין הרבה זמן, אז אני אגיד מהר. מה אתה רוצה להגיד מהר? שכל הסיפור הזה עם שוברים שתיקה, כן. העדויות החמורות באמת, זה כל מה שהיה לפני צוק איתן. כל מה שהיה לפני. תראה, נתן, אני אגיד לך, אני ב-2001-2002 הייתי בשטחים במבצעים הגדולים של אריק שרון. ואנחנו, מה, אתה היית אז ילד בן 8? לא הייתי אז לוחם בצבא ההגנה לישראל, ואנחנו נכנסנו לבית של משפחה פלסטינית, ובמשך 3 שבועות היינו אורחים בבית של משפחה פלסטינית בלי אפשרות שלהם להעיף אותנו משם. אתה מבין, נתן? וזה דבר חמור. אתה לא מתבייש להתעלל במשפחה פלסטינאית תחת הכיסוי שאתה חייל עם נשק? לא, זה בדיוק העניין. אתה לא מתבייש להודיע על זה בפרסיה לכל עם ישראל? אני אומר לך עכשיו משהו שאני... מהיום אני קורא לך צחי הכובש האכזר. נתן, תן לי לדבר. אני מרגיש היום שאני הייתי שותף לצבא שפועל כמו צבא ורמח. לא, עד כאן, תוריד אותו מהקו. אני לא רוצה, פה בתוכנית שלי לא ישבו את צה"ל לצבא הגרמני, אני מצטער. יש לי הרבה ביקורת על צה"ל, אבל יש גבולות שגם אני, תשים פתק לשר צחי, כנס חודש הוא לא עולה לשידורים. 3 שבועות, נעשה לו הנחה. כן, מי על הקו? נתן, צהריים טובים. בר מינן בן פורת יוסף. היית מושאל לכמה שבועות, עבר הזמן? מדבר צחי למוסקטר מתל אביב. בונז'ור צחי למוסקטר דה תל אביב, קומה סבתואה? אני מבקש לדבר על... הלו, אני שאלתי אותך מה שלומך בצרפתית, תענה לי. שלומי, בסדר גמור. הלו סבא ביאן. תראה, אני מבקש לדבר על יוסי בייליס. כן. הנה, הוא צוחק, תראה, הוא לא מדבר. לא, אני מדבר. לא יודע מה, אתה תצחק, אני אוכל תוך כדי שאתה מדבר, כן, דבר. תראה, יוסי בייליס בסוף אמר את האמת. הלו. מה, אתה צוחק לי בפנים, אני אוכל לך בפנים. תפסיק לצחוק לי בפנים, אני לא אוכל לך בפנים. נתן, אני לא צוחק, זה בעיות בקו. תראה, הוא גם שקרן, בעיות בקו, הבן אדם צוחק לי בעיניים. בעיות בקו, אתה יודע מה? אני לא אוכל, אני לועס. נתן, תקשיב, לא יכול להיות שמת פוליטיקאי כזה מושחת כמו משמו, כמו בן אליעזר, וכולם פתאום הופכים אותו לקדוש, אבל הבן אדם לא היה קדוש, הרי הבן אדם היה כזה... אף אחד לא הפך אותו לקדוש. הבן אדם היה מאחר, והבן אדם היה לא הכי מוסרי, לא הכי כשר. על סמך מה אתה קובע את זה? לא, כי אני שומע רביב דרוקר. הרי אתה לא יוצא מהבית, אתה כל היום תקוע על רדיו ועיתונים, אתה אין לך מושג מהחיים, מעולם לא נפגשת עם בן אדם חוץ מהפרצוף שלך במראה. מה, הוא צוחק לי שוב? לא, כי זה מצחיק, ואיפה אתה יודע עם מי אני נפגש ועם מי אני לא נפגש. בלעתי כעת חתיכה מהעוף שהביאה לי אביב, היא עושה עוף נפלא, שתדע לך. תראה, נתן, יוסי ביילין תמיד היה פוליטיקאי ישר. נכון, יוסי ביילין היה קצת... אני ראיתי אותו פעם הולך ברחוב, היה לו לרגליים נטייה שמאלה. נכון שיוסי ביילין היה קצת זיקית, כזה עבר ממפלגת העבודה למרץ וזה, אבל עדיין... טוב שהוא אמר אתמול את מה שהוא אמר על... תגיד, שאתה מצלצל לרדיו, מצלצלים אליך אנשים? כי אני שומע מה? תוך כדי שאתה מדבר איתי, אתה מקבל שיחות? לא. ואתה יודע, נתן, בסוף שר מת לדעת במה אתה עובד. מה זה? שר שמעלה אותך לשידור למגינת ליבי, מת לדעת במה אתה עובד. נקסט, הוא עובד בחברת הסיגריות נקסט. תקשיב, נתן, בכלל יוסי ביילין זה מודל לפוליטיקאי שככה... כן, ככה צריך להיות, אבל הנה עובדה, אתה לוקח אותו כמודל לפוליטיקאי והוא נכשל. אבל רגע אחד... רגע שמגה, הוא נכשל, הוא כבר הרבה שנים בחוץ. פוליטיקאי צריך להיות משכיל ואינטליגנט ומסוגל להתבטא. לא במדינת ישראל, חביבי.
לא במדינת ישראל, ראה ענת ברקו, ראה את... ענת ברקו היא דוקטור, מה... אבל זה לא אומר ש... אתה יודע כמה דוקטורים אין להם מושג מה הם מדברים? אתה יודע, נתן, אני מעמיד מול יוסי ביילין את אביגדור ליברמן, את איבט ליברמן. כן. ואת, כאילו, את ישראל בר, לא, איבט ליברמן. מאיפה הבאת את ישראל בר? לא, סתם. אני מעמיד מולו גם את, אתה יודע, בתחום התקשורת. אתה שם מולו, נגיד, אחד כמו רון קופמן. כאילו, זה פשוט... רון קופמן הוא בחור משכיל והוא רציני. ממש משכיל. העיפו אותו מכל בית ספר אפשרי, אבל הוא ממש משכיל. אוי ובוי, יצא לי גרפס עליה. אתה מבין, נתן, והגיע הזמן שבמדינה הזאת כבר יעלו את הסטנדרטים, ופוליטיקאים יהיו רציניים, ואנשי תקשורת יהיו רציניים. אני הייתי, אגב, מאוד שמח שיוסי ביילין... אני מוכרח לבשר לך בשורה משמחת. מהרגע שעלית לשידור, נכנסו פה 10 אנשים לאולפן, כולם מתגלגלים מצחוק, אני לא יודע אם זה רציני או זה בדיחה, זה פדיחה זה שאתה עולה לשידור כל פעם. יופי, הכנסת לי אני לא אכניס לך, בשביל זה יש אנשים אחרים, עזוב אותי, יש לי את המחלקה שלי. אני הייתי אגב מאוד שמח אם יוסי ביילין היה מחליף את רון קופמן. למה אתה חושב שזה מעניין מישהו מה היית שמח ומתי היית עצוב? אני חושב שהמדינה הזאת צריכה כבר להעלות את הסטנדרטים. אני חושב שאתה מיצית ואנחנו נעלה... מה הרגע? נתן, תן לי עוד משפט אחד. קח משפט אחד. אני רוצה ככה קצת מחוץ לנושא, מדברים הרבה על העניים ועל הפערים וזה, אז אני רוצה להגיד לכל העניים, חבר'ה, אם אין לחם, תאכלו עוגות. תעבירי אותו, יאללה, התחיל לבלבל את המוח. זאת אומרת, הוא כל הזמן מבלבל את המוח. הלו, מה זה נוסף? נתן, צהריים טובים. אוי, ריבונו של עולם. רק שנייה, תן אני אעשה ברכה. מי שבירך, למוסקיטר, המאזין הקרצייטיבי שלפעמים משעשע את ציבור מאזיננו, וכשהוא לא עולה שבועיים יש כמה נודניקים שאומרים למה אתה לא מעלה את המוסקיטר, ואז כשסער איננו ובא הדס, אז היא מעלה את המוסקיטר. אתה רוצה לדבר? תן לי לדבר. קודם כל, מי מדבר? מי מדבר? צחי ונשיסל. לא המוסקיטר, ונשיסל. Was ist das Vanschisen, bitte? שיסל, כמו צבי שיסל. אתה לא תגזול חברי לספסל הלימודים בבית הספר העממי הר נבו, אצל המחנכת רחל אורני, אתה לא תגזול את שמו של שיסל, ללא רשותו. אני מבקש לדבר... אז תגיד את השם שלך, אל תגנוב שמות. צחי בן שיסל. אתה לא בן שיסל. אני כן. אתה הבן של צבי שיסל? הוא השיסל היחיד. אבל לא משנה, נתן, אני אקרא לך שליסל, שזה מפתח ביידיש. כן שליסל, דבר. תן לדבר. כן שליסל, בבקשה. כן. אוקיי, אני מבקש לדבר על החלטת אונסקו לגבי ירושלים. הוא צוחק. מה זה ראשי תיבות של אונסקו? לא יודע. מה זה? למה אמרת אונסקו ולא אונסקו? רגע. שנייה. אתה נחנק? אולי כוס מים, אמבולנס, טיפול נמרץ, פרמדיק? תראה, למוסקיטר, אתה נשמע לי הרוס, דבר. אני בעד ההחלטה. הוא בעד ההכנסה, והוא צוחק. מה ההכנסה? לא. מס הכנסה, מה? אני בעד ההחלטה על אונסקו. אני בעד ההחלטה של אונסקו. תגיד משפט אחד שנגמר גם, אתה 4 מילים. לא, תצחיק אותי. אבל אני לא אמרתי מילה, איך אני יכול להצחיק אותך בלי לומר לך מילה? לא, אתה מצחיק אותי בטון. תראה, בסוף, נתן, אתה שואל את עצמך, מה הקשר של ירושלים ליהדות? אני לא שואל את עצמי, ידעתי שואל את עצמי. זה צורת ביטוי. אנשים שואלים את עצמם, מה לעזאזל הקשר של מדינת ישראל לירושלים, של היהדות לירושלים? סלע קיומנו, בתי המקדש. בסוף ירושלים, זה לפחות ירושלים המזרחית, ניצלו סיטואציה במלחמת 6 הימים, גזלו אותה מהירדנים, אחרי זה הפך להיות של הפלסטינים, וזה סתם, זה לא באמת שייך לעם היהודי, סתם
בגלל עוצמה צבאית, גזלו את המקומות האלה. רגע, אתה מתכחש לעובדה שבהיסטוריה של העם היהודי, ירושלים שימשה כמוקד עלייה לרגל, בית מקדש. נתן, תקשיב. מה, אתה מזלזל בהיסטוריה של עמך? בסך הכל, גם בימים עברו פשוט מדי פעם כבשו את ירושלים, ואז היא הייתה כאילו של העם היהודי, אבל באותה מידה היא גם של העם הנוצרי ושל העם המוסלמי. אבל אף אחד לא מתכחש לעובדה שכל הדתות מחזיקות מירושלים כמקום קדוש עבורם. נתן, אני בכלל, אני הייתי שמח אם כאילו היו מעבירים את כל ירושלים, על כל הירושלמים שבה, לעם אחר. תעבירו את זה לפלסטינים. אתה שם לב שאתה מדבר כמו בן אדם עזוי שלא מחובר למציאות? איך אתה יכול להעביר את ירושלים? מה, על מסעיות? עם גלגלים? עם טרקטורים? עם מסילות ברזל? נתן, אני פשוט לא סובל את הירושלמים. אני לא סובל את העיר הזאת. אבל מה הקשר בין מה שאתה סובל למה שאתה לא סובל? זה גם עיר לא... למשל, קח את האומן 17. מה האומן 17 איך הגעת בקדושת ירושלים מבחינה היסטורית לאומן 17 שזה מועדון מילואים? אז אני מסביר. איך לעזאזל האומן 17 עם כל הפריטס שבו קשור לעם היהודי. זה לא דתי, זה לא מסורתי. תשמע, מרוון שליסל המכונה למוסקיטר. ירושלים זה כאילו מקום... מרוון שליסל המכונה מוסקיטר. אני רוצה להגיד משהו לסיום. אתה הידרדרת לרמה ירודה שמקבילה למה שנקרא תת רמה. אתה מדבר דברים לא לעניין, אתה לא מחובר למציאות. השורשים שלך כנראה רקובים. לא ישקו אותם, אתה אדם אומלל, חסר שורשים, ואתה יכול פתאום כמו בלון אליום לעופף ולהיעלם מחיינו. נתן, תקשיב, אני רוצה להגיד משהו לסיום. אתה צוחק כשאתה אומר את זה או שאתה רציני? לא, אני רציני. אז אמור משהו לסיום. תראה, יש עכשיו את העניין של ההומואים והלסביות, ככה זה נהיה... מה? זה נהיה אופנתי לצאת מהארון. איך הגעת לארון? זה משהו לסיום, תן לדבר. אתה בארון או אתה בחוץ לארון? אני סטרייט. תקשיב, אבל אני רוצה להגיד לכל ההומואים והלסביות. בבקשה. חבר'ה, לעולם, אל תודו שאתם כאלה. אל תצאו מהארון, אל תהיו כאלה, תהיו סטרייטים. אל תרשו לעצמכם להיות אני אבקש להזמין למר ון שליסל המכונה למוסקיטר, מקום באשפוז, תנו לו תור, ואני אעקוב אחרי ההתפתחות שלו באשפוז. הלו. נתן, צהריים טובים. ישמרני יעל. מדבר צחי למוסקטר מתל אביב. רגע, זה כבר פעם שלישית שאתה חוזר לשם הזה. היית שיסל. בסדר, שמע, נתן. אתה יודע מה, אני אתן לך שם, ואתה תשתמש בו עד סוף השנה הזאת, בסדר? לא, יש לי זכות להיות מי שאני רוצה. אוקיי, אז אני אקרא לך איך שאני רוצה, רבותיי המאזינים, עכשיו על הקו נמצא צחי דלה שמטה. שמטה זה סמרטוט. כן, בבקשה, צחי דלה שמטה. נתן, אני מבקש לדבר על העניין של הפורנו. בקשתך נדחתה, יש מאזינים שהם קטינים, ואני לא רוצה לסבר את אוזניהם. תראה, נתן, אני אגיד לך, אני האמת בעד ההצעה. אתה נשמע צרכן פורנו שלא מפסיק לשבת כל היום ולחלום למה אין לי את מה שאני רואה מול העיניים. תראה, נתן, אני אגיד לך, היום בפורנו הממסדי... מה זה פורנו ממסדי? זה חברי כנסת? לא, כאילו הפורנו המיינסטרימי. תנוחה המיסיונרית, אתה לא מדבר עם סוסים וכלבים. לא, אני מדבר... הוא התחיל לצחוק הגולם, אי אפשר לדבר איתו שהוא צוחק. רגע, נתן, תן לדבר. נתן. כן! תראה, כשאני אומר פורנו ממסדי, אני מתכוון לאתרים הראשיים, זה לא קשור חשבתי לחברת הכנסת שולי מועלם. עכשיו, מה יש באתרים הראשיים? צריך להבין... מה? תספר לי, תתן לי תיאור מה ראית לאחרונה באתר הראשי של הפורנו, שישבת ושמת מגבת ועשית וואחד וטלטין. מה היה שם? נתן, תקשיב, קודם כל אני לא נכנס יותר מדי לאתרים. הוא נחנק.
אתה יודע מה, אני הייתי משלם כעת אם הייתה מצלמה נסתרת לראות מה הוא עושה עם היד שהוא מדבר איתי. כן, מה אמרת? למה? אתה הורד אותי, נו. בקיצור, תקשיב, באתרים האלה יש דברים ברמה של... בוא נאמר ככה, כל מיני יחסים לא תקינים שילדים... תסביר מה זה יחסים לא תקינים, אני לא מבין. מה, חשמלאי עם מלצרית? מה? לא, יש. אינסטילטור עם ברס, תסביר. נתן, יש הרבה פיל עם מאוד... גמל. תקשיב, נתן, באתרים הראשיים, כן. יש היום פורנו ברמות של... אתה יודע, כזה מבוגרת עם צעירה. מה זה מבוגרת? 90? לא, מיילס זה נקרא. מיילס? מיילס זה מידת אורך, זה קילומטר נקודה 8. לא, זה כזה בת 40. אתה מתכוון למילה פית. לא, נתן, תקשיב. לא משנה, הפורנו היום, כן. זה לא פה לפני 30 שנה, שאתה יודע... אתה כבר 30 שנה צרכן פורנו, אתה יודע מה היה לפני 30 שנה? לא, נתן, תקשיב, הפורנו היום, קודם כל זה זמין יותר מדי באינטרנט, כלומר בכל... אז אתה בעד או נגד? אני בעד ההצעה, כי אני חושב שצריך למנוע מילדים לראות את הדברים האלה, כי זה כבר דברים ברמה... אתה יודע, זה דברים ברמה של כל מיני, לא יודע מה, בת 40 עם בת 19, כל מיני דברים כאלה שזה... ילדים לא צריכים לראות את הדברים האלה, נתן. נו, אז למה לא עלית לשידור, היית צריך להגיד, ילדים לא צריכים לראות פורנו, להיפרד לשלום ולא לגזול לי 5 דקות. לא, תראה, נתן, תשמע, נתן, בסוף... טוב, אם עוד פעם תגיד, שמע, נתן, נעבור למאזין הבא. פורנו זה דבר, קודם כל שיש בעולם, ואי אפשר להתחמק מזה, אבל אני חושב שמה שהחוק יעשה בעיקר... מה אתה מרים את הקול שלך פתאום? אני חושב שמה שהחוק יעשה בעיקר, נתן, זה בדיוק... עוד פעם, אמרתי לך, אל תגיד נתן, לא רוצה יותר, מאזין נוסף. הלו. נתן, צהריים טובים. לדבר... כמה זמן אתה רוצה לדבר בלי שאני אתעצבן? לדבר צחי ון שיסל מתל אביב. אתה, אל תזכיר את שמו של הקדוש שיסל, שהוא ידידי לספסל הלימודים. קרא לעצמך... הקדוש שהיה מראה את הזין שלו במסיבות. איך אתה מדבר ברדיו? תקרא את הספר של יונתן גפן, מה צבי שיסל היה עושה במסיבות. אתה מהיום, השם שלך זה צחי דדרק. בקיצור, נתן... כן, צחי דלדרק. אני רציתי לדבר על סלומיאנסקי. על מי? סלומיאנסקי, ניסן. מי זה ניסן? ניסן סלומיאנסקי בכנסת, והפוץ' שעושים לו שם עם הכאילו הטרדות מיניות. פוץ' זה צבאי בכלל. נתן, תן לדבר. פוץ' זה הפיכה צבאית. אבל זה לא... למה אתה זורק מילים? איך תקעקע בגונך, תוציא שפיה, תוציא שמוכתה מהגרון המאפן שלך. נתן, תן לדבר. תקשיב, בכנסת החליטו, לא בכנסת, בציונות הדתית. בכנסת או בציונות הדתית? בציונות הדתית. החליטו לעשות לניסן סלומיאנסקי סבוטאז', החליטו לחסל אותו פוליטית. מי החליט? והמציאו. למה? המציאו את הדבר הזה. מה, הביאו 8 בחורות והמציאו נגדו? מה זה 8 בחורות? אבל לא, תראה, לא מספרים... תן לדבר. לא מספרים... נראה לי שאתה מדבר איתי ואתה חולם על הפיפי של שיסל. תקשיב, נתן, נתן, באמת, תקשיב, נתן, לא מספרים מה זה... תקשיב, נתן, לא מספרים... תקשיב, אתה משתעל, אתה יורק, אתה צוחק ואתה אומר לי, תקשיב, אני מתאפק. לא מספרים, מה זה... אידיוט, האיש הזה. צחי דשליסל, מאיפה הם? שליסל זה מפתח ביידיש. נתן, תקשיב, לא מספרים מה סלומיאנסקי, אז רק אומרים שזה כמה בחורות באו ואמרו, ואז עוצרים, יעדנו שהאזרחים יבינו לבד.
מה סלומיאנסקי עשה? מה הוא עשה? אני רוצה לשמוע מה הוא עשה לפני שבאים ואומרים שהוא מטריד מינית. עכשיו, הלו. קראת לי? נתן, תקשיב עכשיו. מה תקשיב? אני כל הזמן מקשיב, אתה צועק הלו כאילו אני מדבר איתך בטלפון בבית. תראה, נתן, תראה, עכשיו יש את פורום תקנה. יש את פורום תקנה, שפשוט המציאו משהו על ניסן סלומיאנסקי, כי כנראה יש שם גורמים שמסוכסכים איתו פוליטית. וזה גועל נפש, נתן. תגיד, חשבת על זה פעם שאין לך מה לדבר, אל תעלה לשידור? למה אין לי מה לדבר? אתה מדבר שטויות. זה לא חכם מה שאמרתי. א', מעולם לא אמרת שום דבר חכם, כי אתה לא איש חכם. ואין שום רמת ציפיות מבן אדם שאינו חכם, שכל יום מחליף את שמו ונותן לעצמו כל מיני תארים. איזה רמת חוכמה יש לצפות ממך? אבל מאיפה פורום כולך תקנה? בטלן שכל יום יושב בתחנות רדיו ומבלבל את המוח לאנשים. אפילו ויקיפדיה לא רצו שיהיה לך אתר שם. תקשיב, נתן, בפורום תקנה, אני שואל, מה פתאום יהודית שילת, לא יודע מה, המנהלת הטכנית של הפורום הזה, עולה לתוכנית אצלכם ב-103 FM, ואומרת לניסן סלומיאנסקי, ניסן תפרוש כי אתה יודע שהיו דברים. מה לך ולניסן סלומיאנסקי? אין לי שום דבר, אני פשוט... אתה ישבת איתו פעם, דיברת איתו? יכול להיות שהוא חיבק אותך חיבוק מלבב? לא, אני חושב שניסן סלומיאנסקי הוא חבר כנסת טוב, ואני חושב שסתיו שפיר תפסה טרמפ על העניין הזה, כי היא מסוכסכת עם סלומיאנסקי, וסתיו שפיר שלא עושה שום דבר בכנסת, מנסה עכשיו עוד פעם, מה שנקרא, לשפר עמדות לקראת פריימריז. תגיד, על מי אתה חושב שאתה צועק? על עצמך או עליי? לא, אני לא צועק, אני צועק לציבור, נתן. זעקתך נשמעה בציבור. יש לך עוד משהו ב-15 שניות לומר? כן, יש לי עוד משהו להגיד. אני רוצה לפנות לפורום תקנה. ולהגיד להם, חבר'ה, אתם יכולים, עם ההאשמות שלכם על סלומיאנסקי, אתם יכולים להיכנס לי לתחת ולשבת לי על הזניים. זמנך עבר, אידיוט! נתן, צהריים טובים. שמור אותי אלוהים. נופר, את יכולה להחליף אותי רגע, אני אלך לעשן סיגרה עד שצחי המוסקטר יסתום את הפה. מה? נתן, מדבר צחי למוסקטר. הלו. נו, אמרת כבר 6 פעמים, צחי למוסקטר, מה אתה רוצה? אני מבקש לדבר על חקירות נתניהו. וואו, יש לך מידע פנימי? תראה, נתן. אפור נפל, ביבי... לא אפור, אפור חתיכת חמור, תשים דגש בפה, כן. אפור נפל, ביבי מיצה את עצמו. גם אם הוא יצליח לצאת עוד פעם מהחקירות האלה, הוא מיצה את עצמו והוא צריך להתפטר. וזה כבר, כל מה שקורה במדינה הזאת בחודש האחרון, זה כבר מתחיל להזכיר את דמדומי ימיו של צ'אוצ'סקו ברומניה. אתה משווה את ראש ממשלתנו לצ'אוצ'סקו הרודן הרומני שהפעיל את הסקיוריטטה לדיכוי ההמונים? אתה ראית את נתניהו מפעיל את המשטרה והשב"כ כנגד ההמונים? נתן, לפני חודש, אני מזכיר לך, לפני חודש, ביבי שלח את, איך קוראים לעורך דין שלו? יוסי כהן. כן. שלח אותו עם מכתב הזמנה לתביעה לבית משפט נגד אזרח שכולה שיתף איזה פוסט בפייסבוק שלו. מה זה אם לא סקיוריטטה? מה פתאום? הסקיוריטטה הם היו אכזריים, הם היו אלימים. זה לא אכזריות. זה אכזריות, זה האמא של האכזריות. לבוא לאזרח בהפתעה בבוקר, עורך דין שכולם יודעים שעורך דין של ראש הממשלה, והוא בטח כזה מנפנף עם המעטפה, אדוני, יש לך התראה לתביעה מראש הממשלה, זה לא סקיוריטטה, זה לא עריצות, זה לא הטלת אימה על האזרחים. מה זה? מה זה הדבר הזה במדינה דמוקרטית? לא עושים דברים כאלה במדינה דמוקרטית. רק שנייה, מר צחי למוסקיטר, תזכיר לי איזה כדורים אנשים שמתעצבנים לוקחים בבוקר? ציפולוקס? נתן, איזה? מה זה קשור ציפולקס? לכדורים?
מה זה קשור? לא, יש לי שאלה, אתה משתמש אבל לצורך הרגעתך, אני דואג לשלומך. לא, אני לא משתמש. נתן, תראה, אני אדם בן חורין. ואני נולדתי במדינה שבה אנשים הם בני חורין. ובמדינה כזאת לא שולחים עורך דין לאיים על בן אדם ששיתף פוסט בפייסבוק, אפילו לא כתב את זה בעצמו. תגיד, באיזה חג שרים אנחנו בני חורין? בפסח. מה, איך השיר? תזכיר לי. נתן, אני לא אשיר לך בתוכנית. למה שלא תשיר? עבדים היינו, עבדים. עכשיו כל הרדיו שר. בני חורין, עבדים היינו. עכשיו בני חורין, בני חורין. נתן, תן לדבר. זאת הייתה מקהלת הצבא האדום בניצוחו של צחי למוסקיטר. נתן, מה, כן. תראה, נתן. אני לא רואה, יש לי קטרקט, נו. נתן, מי שחושב שהחקירות האלה וההדלפות האלה כל יום, מי שחושב שזה בשביל להגיע בסוף לכתב אישום נגד ביבי, לא מבין על מה הוא מדבר. גורמים כאלה ואחרים, מתוך שומרי הסף, מבינים שביבי התחיל להגזים, ביבי לוקה בתסביך יוליוס קיסר. הופה, היית צ'אוצ'סקו, הגעת ליוליוס קיסר. רגע, תן לי לסיים, תן לי משפט סיום. טוב. נתן, אני פונה לעם ישראל, ברשותך. בבקשה, עם ישראל, מר צחי למוסקיטר פונה אליכם. ואני שואל אותם, כן. רוצים שינוי, תפתחו את החלון ותגידו, אנחנו רוצים שינוי. מי ישמע אותם? אנחנו רוצים מדינה דמוקרטית. אתה משחק אותה אביב גפן? אנחנו רוצים מדינה דמוקרטית, עם ראש ממשלה שלא מקבל מתנות, שמפניות וסיגרי ולא יודע מה. תעיפו כבר את ביבי נתניהו מהשלטון. הלו. אל תהיה לי מה... וואלה, הוא היסטרי, בואו, אשפוז דחוף. עד הפעם הבאה תרגע, קח ציפולוקס, תעשן שחטה ותרגע מאזין נוסף. הלו? נתן, שומע אותי? מה זה? צעקת לי, קראת לי את קרום האוזן, קרום התוף. כן, נתן, אני מבקש לדבר. למה הוא צועק? דבר מנומס, רגוע. הלו, כן. נתן, אני מבקש לדבר על דוח מבקר המדינה. בבקשה, למי שלא מכיר את הדובר, זה אחרי סולחה שעלתה לשר פלסנר בהרבה בריאות, חזר אלינו... כן, זהו, שכחתי, צחי למוסקטר. די לשמעתי, כן. לא יפה שניתקתם קודם, אבל לא משנה. אנחנו ניתקנו, תתבייש לך, חוליגן. טוב, לא משנה. תראה, אני מבקש לדבר על הדוח. תראה, הפוליטיקאים, במיוחד הפוליטיקאים של התנועות הקיצוניות, שזה ליברמן ובנט, לא מעניין אותם שום דבר. מאיפה אתה יודע? כן, זאת הדעה שלי, תן לי להגיד את הדעה שלי. שאלתי מאיפה אתה יודע שלא מעניין אותם שום דבר, אתה זורק מילים. זאת הדעה שלי ואני רוצה להגיד אותה. אמור. תשמע, אני שומע את עצמי, נתן. מה, תגיד לי, עכשיו אתה לועג לי בפנים, אתה צוחק לי בעיניים? תקשיב, הפוליטיקאים, אני שומע את עצמי, רבאק. תקשיב, נתן. 6 פעמים אמרת, אני מקשיב לך, מה אתה רוצה? תראה, הפוליטיקאים האלה, ליברמן זה אופורטוניסט מנוול. למה לקלל? למה לקלל? כל מה שמעניין את ליברמן זה להוציא רווח פוליטי מהדוח הזה. עכשיו אני מזכיר שליברמן... הוא צוחק מעצמו, אני לא מגיב, אני שותק, אני מנומס. הבן אדם לא יודע מה קורה לו, מה אתה צוחק? תקשיב, ליברמן... איך התייחסו אליך ברצינות אם אתה צוחק מעצמך? לא, כי אני שומע את עצמי. תקשיב... אתה שומע את עצמך? אולי הרופא שיניים השתיל לך משדרים בראש. תקשיב, ליברמן לא היה בקבינט במבצע צוק איתן. הוא לא היה בישיבות קבינט אפילו. הוא נהדר מהישיבות קבינט. איפה הוא היה?
הוא הלך לכל מיני, כל מיני עינוגים. כל מיני מה? כל עינוגים, וכל מיני דברים שליברמן אוהב לעשות. מאיפה אתה מכיר את ליברמן, מה הוא אוהב לעשות ולאן הוא נוסע? תקשיב, נתן. אני מקשיב, מה אני עושה? ליברמן לא עשה כלום במבצע צוק איתן. הוא לא עשה כלום. הוא עוד פעם צוחק. תגיד, יש לך בעיה עם האיזונים הנפשיים? לא. תראה, נתן, הוא לא עשה כלום. תראה, אתה קודם אומר תראה, אחר כך תקשיב, אחר כך אתה צוחק, אחר כך שאני שואל אותך שאלה, אז אתה מתברבר עם עצמך, אתה לא ברור. אז אתה לא... נתן, זה לא יפה מה שאתם עושים, אני שומע את עצמי באופן. קיפילי מה, אתם עושים לי את זה בכוונה, נכון? בוא'נה, הוא סכיזופרן. אני שומע את עצמי באופן. אתם שמתם ספיקר, אני שומע את עצמי. איזה ספיקר? זה לא בסדר. איזה ספיקר? אתם עושים לי את זה בכוונה, נתן. איך אנחנו יכולים לעשות ספיקר עליך? תקשיב, נתן, אני שומע את עצמי, אני שמתם ספיקר. אולי הרדיו אצלך פתוח? לא. וזה לא היה בתחילת השיחה. אתה עושה את זה בכוונה. אני מבין בזה, מה אתה רוצה מחיי? דבר עם סער על זה. תקשיב, נתן. אני מקשיב, מה אני עושה? אני שומע שאתה צועק ששמו אותך על ספיקר. ליברמן לא עושה שום דבר, לא בתור שר ביטחון, ולא עשה שום דבר בתור שר חוץ מלנסוע לאוסטריה אל תצעק, אני שומע את עצמי, אתה שמת אותי על ספיקר. מה אתה צועק לי באוזניים? תקשיב, נתן. אני מקשיב. ליברמן. הוא צוחק. איזה נבלות אתם, זה לא יאמן. זה לא יאמן מה שאתם עושים, נתן, זה כל נפש. אבל נתן, הלו? צחי, אתה באמת מגזים, לא עושים פה כלום. רגע. תן לי להגיד מילה אחרונה. בוא'נה, מהצעקות שלך, השעון שרץ לי על המחשב התהפך. תן לי להגיד מילה אחרונה. מילה אחרונה, יאללה. בקשר לאמוניה בחיפה. איך הגעת לאמוניה מליברמן? מילה אחרונה. המילה האחרונה, יש תוכנית כזאת. בקשר לאמוניה בחיפה, מספיק עם האחיזת עיניים הזאת, האמוניה לא מסוכנת. הנה, פרופסור צחי דלשמטי המוסקיטר קבע, אחרי שבדק את מיכל האמוניה, לך תריח אמוניה ונראה מה יקרה לך. תראה, נתן. תקשיב. כל הדן שכטמן האלה והפרופסורים דן שכטמן הוא חתן פרס נובל, אישיות דגולה, על מה אתה מדבר? סתם מבלבלים טובה. טוב, נתן, מתקשרים אליהם מרשת א', אני עובר אליהם, יאללה ביי. אידיוט. מאזין נוסף. שלום, אני פונה למאזין הבא. כן, יש מאזין. שלום. שלום רב, בקול רם, מי זה? מדבר ראובן מתל אביב. ראובן. על מה תדבר? אני רוצה לדבר על האמוניה. אמוניה, כן. אמוניה בחיפה. שמע, עשו עכשיו, התחילו מסע יחסי ציבור, להוריד את המכל וכל זה, ואני שואל את עצמי, היה אי פעם בהיסטוריה מקרה שבו מיכל אמוניה התפוצץ והרג אלפי אנשים? לא היה מקרה כזה, בינינו. גם הכור בצ'רנוביל לא הרג 100,000 אנשים. גם לכור בצ'רנוביל לקח קצת זמן עד שהתברר שלא נהרגו שם יותר מדי אנשים, עם כל האסון הגדול שהיה שם. אז למה כל האיומים וההפחדות האלה של מיכל האמוניה, עם כל הכבוד? אתה סבור שצריך להשאיר מיכל כזה באזור כרך עירוני, הומר וצפוף? תראה, המיכל הזה 30 שנה שם ולא קרה כלום. כן, אבל למה לא להעביר אותו לפי דעתך? אבל לאן יעבירו? אני לא יודע, אתה בקיא בפרטים? לאן יעבירו? לאן? נו, יעבירו אותו לנגב, אז בנגב תהיה סכנה. מה זה להעביר? תראה, יש מיכל. אני מניח שיש על המיכל הזה את המיגון הרלוונטי. אני מניח שאם הייתה סכנה אמיתית, אז כבר היו כבר מרוקנים אותו.
אז מה, אני לא מבין מה כל הדיבורים האלה. דרך אגב, נסראללה כבר זרק טילים על חיפה, וזה לא פגע לא במכל אמוניה ולא בשום דבר במפרץ חיפה. אז אני לא מבין מה כל הפופוליזם הזה של לרוקן את המיכל, וזה מאיים על החיים וכל השטויות האלה. זה פשוט... טוב, אני לא מציע שתגיד שטויות, במיוחד שאתה לא איש כימיה, ולא איש מדע, ולא איש פיקוד העורף. תן לאנשים שמבינים בזה לטפל בזה. למרות שאנחנו במה להשמעת דעות, אני שואל אותך, איך אתה יכול להביע דעה כל כך נחרצת כאשר זה לא המקצוע ולא העיסוק שלך? כן, אבל אתה יודע, אליהו, אם זה נמצא שם 30 שנה ולא קרה שום דבר... טוב, אתה מציע לא לגעת בזה. הנה המאזין הראשון שמציע הצעה. חוץ מזה שזה גם בכל זאת מקום עבודה של הרבה אנשים ושווה להתחשב בזה. כן. הרבה חיפאים לא משכילים, יש להם עבודה בזכות המקום הזה, אז עם כל הכבוד. אוקיי, תודה רבה לך שהתקשרת אלינו מתל אביב להביע את דעתך, והנה השיר ברקע כבר מסמן פרפרים של אורי בנאי שאנחנו מסיימים. הלו. נתן, צהריים טובים. ישמרני השם, רק שנייה, תן לי להתפלל, דקה לפני שאני מקבל קריזה לך. תהילים פרק י' למה יאויבו תעמוד ברחוק תעלים לעיתות בצורה בגאוות רשאי דלקני התפסו במזימו זה חשבו כי נהל רשאי על תאוות נפשו הוא בוצע זה אני עץ עבודה נתן, תן לדבר. כן, עליך יעזוב לך יתום אתה היית עוזר שבור זרוע רשע ורע תדרוש ראשון לבל ימצא אדוני ולכוי לבעד עבדו גויים מארצות נתן, נו מה אתה רוצה להגיד? נתן, תן לדבר. אבל דבר בלשון תפילה. בסדר, אני לא אדבר בלשון תפילה ואני מבקש לך לכבד אותי ולתת לי לדבר. אנחנו מבקשים מכל המאזינים לכבד את צחי למוסקטר המכונה צחי דדרק. אז כן, מדבר צחי למוסקטר מתל אביב. אני מבקש לדבר על מה שאייל ברקוביץ' אמר אתמול על מאיר איינשטיין. שמעת במקרה? כן, רק שאני לא יקיא למיקרופון, אני רק שומע, שמעתי את זה בבוקר, אני קיבלתי קריזה, כן. אז תראה, נתן, אני שואל את עצמי, מה כבר אייל ברקוביץ' אמר? מה הלאום הזה? למה עושים עליו כזה הלאום? כאילו, מה הוא אמר? הוא לא השמיט את מאיר איינשטיין, הוא לא פגע בכבודו, הוא אמר, מה, כולם חייבים לזכור דברים גדולים ונשגבים ממאיר איינשטיין? תראה, נתן, אני אגיד לך, מאיר איינשטיין, הלו? הלו? נתן? אני חייב לענות לך? לא, אני רוצה... מה אתה מגמגם? אני חייב לענות לך? תראה, נתן, אני אגיד לך... התחלת משפט, תסיים אותו. אוקיי, מאיר איינשטיין בכלל היה... שמע, אני לא רוצה להעליב. מה אתה מגמגם? אני לא, אז הנה אני אומר, אני לא רוצה להעליב, אבל הוא לא היה שדר גדול... אם אתה לא רוצה להעליב, למה אתה עולה לשידור, לבלבל את המוח? רגע, הוא לא היה שדר גדול כמו שעושים... מה אתה צוחק? נתן, תקשיב, מאיר איינשטיין היה די... בוא נאמר ככה, תוכנית הספורט שלכם ב-103 FM עם מאיר איינשטיין ורון קופמן, זה היה תוכנית צהובה, תוכנית של עיתונאים מעבר לצי, כולם שם היו איזה כזה... מצאו להם איזה נישה, כל מיני... אוקיי, אז בוא אני אתן לך עצה. תעבור כעת לאופירה אסייג ואייל ברקוביץ', שחרר אותי מהזיבולי שכל שלך. הם מתאימים לרמה שלך, השני לא חשוב מה האלה. ויאללה, תניח לנו, אתה דבק, אתה דבק. בוא נספר לך סיפור. לדגים הגדולים, דגי הטרף הגדולים, הרי יוצא להם מזון כשהם טורפים מהפה. ותמיד יש להם דגים שקוראים להם דבק. הם ניזונים מהשאריות והחרא של הדגים הגדולים. אז אתה לך תהיה דבק על אופירה אסייג, ואיך קוראים להוא המכוער הזה? שכחתי, לא חשוב. ומהשאריות של הקקי שלהם אתה תיזון. בסדר, נתן, תן לדבר. למה שאני אתן לך לדבר מה שאתה רוצה כשאתה מדבר חרא של דברים? אתה מעליב עובד תחנה שעבד פה, מסור, שהלך לעולמו. אדם שאנשים העריכו אותו על פועלו, אותך אף אחד לא מעריך כי אתה זרגג שכל ברדיו. טוב, יאללה, דבר. תקשיב, נתן, אני אגיד לך, מאיר איינשטיין נחשב במשך שנים לשדר ברמה של ערוץ אחד, כלומר לא לשדר יותר מדי טוב.
והרבה אנשים סמכו שיורם ארבל שידר במקומו בכל מיני משחקים. ומה, כאילו, בסדר. טיף, מים. זבלן שכל, פרסומות. מאזין נוסף. נתן, צהריים טובים, דבר צחי למוסקטר מתל אביב. כן. מה קורה? הכל בסדר? לא. אבל תראה, נתן, אני התנצלתי באתר. שמעתי שהתנצלת, ואני מאוד שמח שהבינה חדרה למוכחה. לא, בסדר, תשמע, לא ידעתי שהאתר שלי כזה פופולרי. הוא לא פופולרי, אבל כשאתה כותב 1,500 פעמים זהבי בן זונה, זה מגיע לכמה אנשים שמעבירים את זה הלאה, כי הם נהנים שיש מישהו שאומר 1,000 פעמים באתר אחד זהבי בן זונה. טוב, בכל מקרה אני... ההתנצלות כבר נשמעה, ובוא ניגש לענייננו. על מה אתה רוצה לדבר? אני מבקש לדבר על אבי גבאי. תראה, כאילו על מה הוא צריך לעשות כדי לנצח את ביבי. מאיפה אתה יודע מה הוא צריך לעשות כדי לנצח את ביבי? אני משער. אוקיי. מה הוא צריך לעשות? מה הוא צריך לעשות? תראה, אם הוא ינצח, הוא צריך... אם הוא ינצח את פרץ, אתה מתכוון. כן, כן. אז הוא צריך לחתוך במפלגה את שלי יחימוביץ'. מה זאת אומרת, לחתוך פיזית? כאילו, לא, באיזשהו אופן. להעיף אותה? כן, לא. הוא הרגע נכנס למפלגה הזאת, היא שמה כבר עשרות שנים, איך הוא יעיף אותה? לא, אז אני אומר, כאילו למצוא איזה דרך, גם אותה וגם את סתיו שפיר, כי... מה יש לך נגד נשים? לא, זה לא עניין של נשים, זה נגיד אין לי כלום נגד מרב מיכאלי. אבל שתי אלה, גם יחימוביץ' וגם שפיר, אני לא רוצה להישמע בוטה, אבל... שתיהן נחשבות לחברות כנסת מחוקקות ברמות הגבוהות ביותר. הן לא עשו עד היום שום חוק, סתם דברות. מה אתה מבלבל את המוח? אז לך תבדוק את זה ותראה שהן מחוקקות מאוד מקובלות אגב על כל האגפים בבית. לא, סתיו שפיר סתם צועקת, היא לא עשתה שום דבר. שלי יחימוביץ' גם כן. תשמע, לא נעים לי להגן על סתיו שפיר ושלי יחימוביץ', אבל אתה טועה טעות מרה. הן שתיהן נחשבות חברות כנסת שמובילות בכל מה שקשור לחקיקה. לא חקיקה, הן מובילות אולי בלדבר על איזה חוק הן מנסות להעביר, אבל לעשות ממש משהו הן לא... אני מניח שבדקת את הנושא הזה לפני שעלית לשידור להשמיץ אותה. או שאתה מדבר מפרי דמיונך. נתן, סתיו שפיר, היא עשתה איזה חוק לאחרונה, היא עושה משהו. אתה שאלת את זה כבר 4 פעמים, כנס לאינטרנט ותבדוק. היא עושה בעיקר רעש כדי שיחשבו שהיא עושה משהו. הבנתי. אתה פסיכולוג גם. חוץ מזה, סתיו שפיר, כולם יודעים שהיא נבחרת כל פעם מחדש, כי יש לה כנראה קומבינה עם איזה ארגון סטודנטים או משהו שהם מתאבדים בשבילה. תגיד לי, כמה פעמים כשאתה אומר שהיא נבחרת כל פעם מחדש, כמה פעמים היא נבחרה עד היום? פעמיים נדמה לי. נדמה לך לא טוב. נבחרה פעמיים, 3. למה נבחרה פעמיים 3? פעמיים. באיזה בחירות היא נבחרה? פעם אחת, לא פרדה שנה בדיוק, אבל היא נבחרה, נדמה לי, כאילו בפריימריס היא נבחרה פעמיים, אם אני לא טועה. לא עושים פעמיים פריימריס, עושים פעם אחת. לא, תראה, נתן, הייתי ברשותך רוצה לסיום. לסיום? הייתי רוצה, אנשים שומעים עכשיו, אז הייתי רוצה לבקש מכל מי ששומע עכשיו את התוכנית, והוא נמצא במקום עבודה, הייתי רוצה לבקש מאנשים, רבותיי, קומו מהמקום שלכם עכשיו, לכו למשרד הבוס, למשרד המנהל, ותגידו לו שאתם לא שמים עליו, ושהוא מנהל לא טוב. ואם המנהל הוא טוב? ואולי אפילו תשפכו עליו כוס מים. ואם המנהל הוא טוב? ואם המנהל הוא טוב? גם אם הוא טוב, כל רעיון המנהל במקום עבודה הוא... אבל איך מקומות עבודה ינועלו אם לא יהיה להם מנהל? לא,
אז אני אומר, מחאה כזאת. מחאה, קחו כוס מים, לכו למנהל אפילו שאתם מתים עליו, והוא באמת בוס נפלא, שפכו עליו כוס מים, כי צחי למוסקיטר אמר שצריך לשפוך מים על מנהלים. בו זמנית, ואתה מבין, אבל כשאני אומר לך שאתה דפוק בראש, אתה כועס, אתה דפוק בראש. נתן, ותצלמו את זה. מה זה נתן? מה זאת אומרת ללכת? זה תקיפה, זה עבירה פלילית. למה, אז אוקיי, אז בלי מים, רק תגידו למנהל שהוא מנהל לא טוב. אבל למה להגיד לו שהוא מנהל לא טוב אם הוא מנהל טוב? רגע, תצלמו את זה בפלאפון ותעלו את זה באתר שלי. אוי, אתה חתיכת דפוק. טוב, הלאה, מאזין נוסף. נתן, צהריים טובים. רק שנייה, תן לי להתארגן, אני אקח לי משהו לשתות קצת. מדבר, צחי. רגע, צחי, אני צריך להתארגן לכבוד שובך אל הבסיס. רק שנייה. אני מקעקע בגרוני שאני אוכל לענות לך בכל צלול וצח. אוקיי, מדבר צחי אמדורסקי גוריון מתל אביב. אל תפגע במשפחת גוריון ואמדורסקי. כן, אוקיי. תראה, אני רוצה לדבר על התקרית של שלומית מלכה עם הקורקינט. כן. תראה, בבוקר של אותו יום היו ידיעות, היו כותרות, נפגעה במצב קשה, מורדמת, מונשמת, עניינים. ופתאום, יום אחרי, פתאום, בדרך פלא, לא להאמין, היא תוששה, היא במצב טוב. למה ירמזון דבריך אמר מוסקיטר? רגע, תן לי לסיים. רגע, אומרים למונית, רגע, כן. והיא חוזרת לבית של יודלה להתאושש. הקנאה יוצאת מגרונך. תראה, נתן, כאילו, אני שואל את העיתונאים, או אולי את צוות יחסי הציבור של שלומית מלכה והבעל שלה במרכאות. המרכאות, הם נשואים. בסדר, נשואים, נו, גם כן. אבל לא משנה. מה גם כן? הכל נכון, קנאה. הם נשואים. הכל קנאה אצלך. הם נשואים, בסדר. אם תרצה אני אתן לך גם את ההסבר הרפואי על המעבר הבלתי יאומן הזה. לא, בסדר, אני אומר, תגידו לי, מה אתם חושבים? אנשים מטומטמים? כן, כן. נתן, אני אגיד לך בדיוק מה היה בסיפור הזה. אתה לא יודע בדיוק מה היה. ואני אגיד לך את דעתי. דעתך בסדר. תראה, היא כנראה נפלה מהקורקינט. למה אתה צוחק? זה מקרה עצוב. לא צוחק, היא נפלה מהקורקינט, בסדר? כן. עכשיו היא נחבלה קלות. לא. ואז פינו אותה לבית חולים, ואז אמרו בצוות יחסי הציבור של... לא. היה חשש לפגיעת ראש, ואז הוא הורדמה והונשמה בכדי לעשות לה בדיקות, שהן בדיקות קשות מאוד, לראות שלא נפגע, שאין פגיעה מוחית. ואחרי שהחזירו אותה לנשימה רגילה ולהיות בהכרה, אז מסתבר שלא היה לה פגיעה בבדיקות CT ו-MRI שעשו, אין לה פגיעה מוחית, אז החזירו אותה למצב נורמלי, ואז היה לה פגיעות קלות בגפיים, שקורה כמעט לכל בן אדם שנופל מהאופניים, אבל בגלל הבעלה והמכה שהיא חטפה בראש, חששו שיש לה פגיעה ראשית קשה. כשהביאו אותה לבית החולים. בסדר, אז מעבר לזה, אני רוצה לדבר על בכלל, כל התופעה הזאת. אבל מסמן לי הטכנאי הבכיר, מר זומר, שיש פה עוד 21 שניות בערך. אוקיי, אז אני מהר. דבר מהר. אני רוצה להגיד שכל הניסויים האלה של יהודה לוי ושלומית מלכה, זה עשוי, כאילו, אתה יודע, אני לא... זה ממש, זה כאילו שבן אדם מתחתן עם מישהי... זה ממש כאילו שבן אדם מתחתן עם מישהי רק כדי שלא יגידו שהוא הומו או משהו כזה. תגיד לי, בפעם האחרונה שהיה לך מערכת זוגית, כמה זמן היא ערכה ועם מי הייתה? נתן, זה לא עניינך, החיים הפרטיים שלי. יש לי הרגשה שאתה הזמנת בובה מיפן בכדי שיהיה לך מערכת זוגית. תקשיב. רק בן אדם דפוק יכול לעלות לשידור ולהגיד ששמו צחי גוריון אמדורסקי. טוב שלא אמרת צ'רניחובסקי ביאליק צחי למוסקיטר. תקשיב, נתן, יהודה לוי, אני לא מאמין לניסויים האלה. זה נראה כמו איזה הזמנה של יחסי ציבור. אוקיי, קח אופניים, סל הרבנות, אני עוד מעט בא, נתחתן שנינו. כן, מה זה נעמה לו? נתן, צהריים טובים. מי זה? צחי מרקוס וולף מתל אביב. ולמה מעלים אותך לשידור? נדמה לי שאתה הוחרמת בעקבות דברים בזויים שאמרת בתוכנית הזאת. לא, הייתי מושה לכמה זמן היית מושה?
תראה, נתן, אני לא רוצה לראות, אני רוצה להקשיב. אני רוצה באמת... אבל לפני שאני מקשיב, אני רוצה לומר לך, כשמדי פעם שאני בא הביתה, הרדיו פתוח, עוד מרזי ברקאי על גלי צהל, ואני שומע אותך טוחן את המוח לאברי משהו, לא זוכר את שם משפחתו. מה אמרתי לו? גם הוא העיף אותך נדמה לי, גם הוא העיף אותך. אתה היצור הכי מאוס בתוכניות רדיו של מאזינים. עכשיו תגיד מה שאתה רוצה ונעיף אותך גם. תראה. אנשים לא מבינים, כן. אבל הקורונה לא התחילה בנובמבר 2019. אלא מתי? ביום שדונלד טראמפ נכנס לבית הלבן. מה קרה? למה אני אומר את זה? למה אתה אומר את זה? תראה. טראמפ בצורה שיטתית, עם כל החזיתות שהוא פותח מול כל העולם. כן. הוא יוצא מהסכמים, מלחמות סחר, נגד נאטו, גרמניה, צרפת. כן. מה שהוא עושה הוא בעצם פורם את האמנה החברתית שמחברת בין המדינות בעולם. נו, בוא'נה, מה, אתה תגיד לי עכשיו, אתה נושא נאום באומות המאוחדות? זה מושג ממדע המדינה. אמנה חברתית זה מושג ממדע המדינה. ומה לך ולמדעי המדינה? נתן, תן לי להגיד את הטיעון שלי. מה זה טיעון? מה, אתה בבית משפט כעת? בית הדין הבינלאומי בהאג? תראה, מה שטראמפ יצר זה עולם של רק כוח ועוצמה. ואז בעצם כל הזמן יש מתחת לפני השטח מלחמה של אינטרסים. מה זה קשור לכל הרוחות לקורונה? זה קשור לזה שזה יצר מצב שבו ברגע שהתחיל המשבר, כשהוא עוד היה בקטן, אף גורם בעולם לא איחד כוחות, אף מדינה לא איחדה כוחות עם מדינה אחרת כדי לעזור להשתלט על העניין הזה. הבנתי, לסיכום, משפט אחרון. לא משפט אחרון. אל תגיד לי מה לא משפט אחרון, אני אחליט מה המשפט האחרון. עוד כמה משפטים, נתן. לא, אחד בלבד. אני רוצה להגיד שבמדינה נראה שהמשרד הבריאות, אנשים שם פשוט מקבלים החלטות כלליות מדי. הנה, עכשיו אתה גם מומחה למשפט בינלאומי, גם מומחה לפוליטיקה האמריקאית וגם מומחה בבריאות. הם לא יודעים לקבל את ההחלטות בצורה יותר ממוקדת. משפט מצוין, הם לא יודעים לקבל את ההחלטות. תודה רבה לך, מר פונטן קלאוז. איך קוראים לו? שכחתי. צחי למוסקיטר דה שיסל, כן. זה היה מזין מביך, אבל מדי פעם מתוך רחמים שידבר, זה מקל עליו. נתן, צהריים טובים. אני לא יכול לשמוע אותך. מדבר צחי למוסקיטר מתל אביב. צחי למוסקיטר מתל אביב, תקשיב לי טוב מה אני עומד להודיע לך. תראה. באחד הימים פתחתי את הרדיו, והוא נשאר על גללי צהל, כי אני שומע בבוקר לפעמים עדיין את רזי ברקאי. חזרתי מהעבודה ב2, פתחתי את הרדיו, ואני שומע את קולך המעצבן, מזיין את השכל, לאחד שגם מזיין את השכל, אברי גלעד. תגיד לי, אתה לא חושב שהגיע הזמן שתלך לעבוד? אתה לא יכול בוקר, צהריים וערב לשגע שדרי רדיו עם השטויות האינפנטיליות שלך. באיזה שם עליתי שם? אני יודע, צחי למוסקיטר שיסל, הידוע גם בתור, לא יודע מה. מה זה משנה? תראה, אני מבקש לדבר... אבל הוא גם הרגיש שאתה בלתי נסבל ושאל מה אתה רוצה ולמה אתה אומר שמות בדויים. ואחרי שהוא אמר לך שמות בדויים, הבנתי שאתה טרחן בינלאומי. תראה, אני מבקש לדבר על השרלטנות של ביבי. אתה מתכוון למר נתניהו, ראש ממשלת ישראל? הנה באמבולנס לקחת אותך. מה הוא צוחק לי בפנים תמיד? לא צחקתי, נשמתי. ככה אתה נושם? אז איך אתה צוחק? לא צחקתי, זה בעיות בקו. תראה, נתן, ביבי מספר... נתן, תן לדבר, נו. דבר כבר! תראה, ביבי מספר שכל המנהיגים חברים טובים שלו ויש לו קשרים אישיים. הוא נוסע מחר לאוגנדה, אתה יודע?
אבל בינינו זה שטויות. אבל למה הוא נוסע לאוגנדה? הוא יכול לקבל שם את המחלה הזאת ולחזור לארץ להדביק את כל המדינה. תראה, הוא כבר בסוג של פולחן אישיות, וזה לא לעניין. למה אתה צוחק שוב? אני לא צחקתי. אני מרגיש את החיוך שלך עדנה. אני לא צחקתי, נתן. הוא לא צוחק. תראה, זה פשוט לא לעניין. פוטין, דרך אגב, אצל פוטין יש איזו תמונה שרואים אותו בא לירושלים, ויאיר מתנפל עליו, ופוטין עושה לו עם היד כזה, לך וזוז ממני. יאיר הבן של נתניהו. יאיר נתניהו, כן. ופוטין אמר לו, רוח מן עון, יא כלב? לא אמר, אבל רואים את השפת גוף שהוא לא מבין מה הוא רוצה ממנו. אתה יודע איזה חזק פוטין, אם מישהו מעצבן אותו, הוא מביא לו מכת קראטה גומר עליו. אבל נתן, אני רוצה להגיד עוד משפט שניים. עד עכשיו לא אמרת כלום. נו, מה אתה רוצה לומר? לא, אני רוצה להגיד ששבוע שעבר נפטר רוצח ילדים בשם קאצ'ה. הלו, תעיף אותו מהשידור. תעיף אותו, תעלה מאזין אחר. ההגדרות האלה בלתי נסבלות. כן, שר שהוא יושב ראש הדירקטוריון פה של התוכנית מודיע לי שהוא הרבה זמן לא יעלה לשידור מר צחי למוסקטר, שילך לאברי גלעד בגלי צה"ל.